למדנו שעל uh, הסדר של השבירה, כן? למדנו שיש שבירה של השבע מלכים, כן? עזת. למדנו שיש uh, שבירה של אבא ואמא, uh, אחורי אבא ואמא, שהולך ביחד עם זה. למדנו איזה פלפול שלם על זה, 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 זה בעצם הנקודה שהוא הולך uh, להמשיך קצת פה, ואחרי זה עוד נקודה. למען פלפול שלם, איך הנפילה של הבא ואימה היא איכשהו מאוחרת לנפילה של, ה... של האזון, כן? כי ה... אנחנו אומרים, כי זה, זה הרי עמד ביסוד הרמז שלו, שאם שה... חושבים על השם של ענה אז בכוח, שמבית... אז השם הראשון הוא מרמז לשבירה של שבעת המלאכים, והשם השני מרמז ל... שבירה של הבא ואימה. למה? כי אחורי הבא לא נופלים אלא עד שנופלים מאחורי אמה. כלומר, החצי הראשון, כן? אנחנו צריכים שהחלק הראשון, כן? אנחנו חילקנו את זה, אתם זוכרים את התמונה של שבוע שעברה, כן? אם הכל מחולק לארבעה משבצות כאלה, אז המשבצת השנייה צריכה ליפול. לפני שאנחנו חושבים את זה לשבירה של הבא ואימה. וזה ähm, מקביל לשפירה של הגבורה, כן? וכל זה הוא אמר שה, שה... השם ש... השני של השם מ"ב, מרמז לשפירה שלה, ואבימה, והאמת שיותר מדויק צריך לדבר, כן, שם הוא, הוא דילג על זה, צריך לדבר על, על ה... מה שמכונה שליש עליון של התפארת, כן? ש... ש... לפי המבנה שלנו, אז אנחנו אומרים שיש חמישה חסדים, חמישה גבורות בשמאל, ובאמצע יש היסוד, כן? החלק האמצעי, שזה חלק, שליש עליון של התפארת. שאז בעצם נופלים כל אחורי הבאבימה, אלא שאנחנו לא מחשיבים את היסוד כמשהו מהותי מהגוף. אנחנו אומרים שהיסוד הוא רק כללות, אז הוא לא נחשב בדרמז הקודם, אבל בעצם באופן יותר עקרוני, החלוקה היא בעצם קורית, החלוקה בין החלק חצי עליון של הפרצוף, כן? בחצי התחתון של הפרצוף, היא קורה, היא, היא קיימת במקום הזה שנקראת שליש תפארת, כן? במקום של הלב, אפשר להגיד. אז זה... אמ�, אמ�, אז פה אנחנו אומרים, נחזור לעניין הראשון, כן? Mm -hmm. uh, כאילו אחרי שהוא סיים לספר את הרמז של ה... של ה... של השם ב', אנחנו נגדו לא לעניין הראשון, שזה סדר השבירה. ואנחנו למדנו, לא נגמרה נפילת אבא מבחינת האחוריו לגמרי, למטה, עד שמת שליש עליון דתפארת, כן? מלפני הרגע הוא אמר שמ, עד שמתה הגבורה, אבל זה, זה הסברתי, כן? כי זה תלוי אם, אם אנחנו מחשבים את היסוד כמשהו מהותי. אנחנו באופן כללי אומרים שהיסוד הוא לא, הוא לא משהו, הוא לא מחדש שום דבר, כאן הוא רק מרכז את מה שיש. ו... מביא את זה, אז על בגלל זה הוא בעלי מזה הקודם, הוא לא חישב את זה, אבל האמת שהיסוד הוא כן הדבר שצריך לחשוב. אז והנה, עכשיו יוצא, אבל עכשיו הוא אומר כך, ונקשר יוצאים אל המלאכים להיכנס תוך הכלים שלהם, היו רותיהם מגולים בהערה גדולה. כן? כלומר, הכלים האלה של הזעת, החסד והגבורה ושליש ליון לתפארת, הם יצאו, כי כן? אנחנו... מספרים את הסיפור של יציאתם מלמעלה למטה, אז הם יצאו כמו שהם, כן? בגול, בגילוי. בגילוי הוא מתכוון, כשהוא, כל פעם שהוא אומר בגילוי הוא, הוא מתכוון הפוך ממכוסה, כן? זה, זה מזוקק, זה בלתי... אה, אה, לא מלובש בשום דבר אחר. אה, אבל אחר שמת שליש ליון לתפארת, אז, אז נפלו שם אחוריין דבע ואימא. עכשיו שאחרי שנפל שליש ליון לתפארת, כבר אחריו אומרים... שאחרונה עמדה באה נפלו, ולאיפה הם נפלו? לתוך מקום הזון, כן? לתוך... אחרי זה אולי נדעק יותר בדיוק לאיפה הם נפלו. אבל הם נפלים למקום, לתוך האצילות, כן? אנחנו אומרים שהם לא נופלים לתוך עולם הבריאה, כן? הם, הם רק יורדים למדרגה בתוך עולם האצילות. הם נופלים לתוך אותו מקום שהשאר שה, האורות של השבע המלאכים נמצאים. <אם> לכן, ולכן, כאשר היו שאר אורות המלאכים יוצאים להיכנס בקלים שלהם למלוך, היו יוצאים מתלבשים באחוריים הנזכרים. כי הנזכר לאל שלא ירדו בעולם הבריאה רק נשארו בעולם האצילות. ולעולם אלה האורות יוצאים מתלבשים באלה האחוריים דאבה ואימה, ובחינה זו קיימת לעולם ועד, עד שיכלו כל הניצוצות של קדושת המלאכים להתברר לגמרי, עד לעתיד לבוא כנודע שזה נקרא, שיסתיים בריאת העולם. וזה סוד עניין הצטרכות העלאת מין עוקפין שתמיד מעלים זון אל אבא ואמא, והוא מבחינת אלה האחרונה עם אבא ואמא שירדו ונפלו למטה במקום זון ונתלבשו בתוכם בסוד מרחין כנודה ואבן הקדמה זו מאוד. זו mm -hmm. הקדמה מאוד uh, מעניינת שצריך להתבונן uh, בה הרבה. נחזור עד חורק טיפה? אז שאני אחזור בטקסט? כן. פה הוא עומד על ה... הוא כל הזמן כאילו נותן אה, פירושים חדשים ליסודות שאנחנו כבר מכירים, אנחנו לא מכירים אותם כי אנחנו התחלנו מההתחלה, אבל הוא בעצם מגיע מהסוף. אנחנו מכירים בסוף שיש כל מיני, אה, קודם כל אנחנו מכירים, ואת זה הוא יגיד, הוא, י, הוא, י, הוא, י, הוא יחזור בהמשך, זה הקטע הבא, אנחנו מכירים את ההבחנה הזאת בין החצי העליון של הזון, כן, בכל פרצוף, אבל הזון הוא הפרצוף העיקרי שאנחנו אה, עובדים בו בדרך כלל. אנחנו מכירים בהבדל הבחנה מאוד חשובה בין החצי העליון של הפרצוף לבין החצי התחתון של הפרצוף, כן? זה כפי שראינו מקודם, גם כשהוא חילק את הבא ואימה ל"הבאה ואימה וישראל סבבה ותבונה", הוא חילק אותם באותו מקום, כן? ואנחנו גם מכירים עוד דבר שזה קשר מסוים שיש בין הבאה ואימה לאזון, כן? כי אנחנו הסברנו מקודם, דיברנו על זה, שיש תפקיד לתחתון, יש תמיד תפקיד לתחתון שהוא צריך להעלות את המים עוקבים לאבא ואימה, כן? ובעצם פה הוא אומר, לכאורה, מה זה המים עוקבים האלה שאנחנו, שהזון מעלים לאבא ואימה? כאילו, מאיפה, במילים אחרות, מאיפה קיבלו הזון חלק של אבא ואימה? כאילו, איך הם יכולים לעשות משהו לאבא ואימה? הם הרי משהו נפרד. והתשובה שלו היא שבגלל שהעלאת מים עוקבים היא תמיד העלאת חלקים מהשבירה. לתוך, בחזרה למקום שלהם, בגלל זה, בג, אז בגלל זה יוצא, ובגלל שאנחנו לומדים פה, שהאחוריים דאבא ואימא נפלו למקום הזון, ולא עוד, אלא שאנחנו לומדים שהאורות התחתונים של האזון, כן, ברגע שכבר היה נפילה של אבא ואמא, אז כאילו האורות היותר תחתונים כבר יוצאים. עם התלבשות של האחוריים האלה. אז כשאנחנו אומרים שהאזון מעלים מן לאבא ואימה, אנחנו מתכוונים בעצם שהם מעלים את החלקים של אבא ואימה עצמם, שנתלבשו בתוכם בסוד מרכין. זה הקדמה שהוא אומר שצריך להבין מאוד. אז נשתדל להבין אותו מאוד. אבל אני לפחות רואה איך הוא, איך הוא מנסה אה, להסביר את אותו מבנה של השפעת התחתון על העליון, כלומר מה שמכונה על האטמן, ולקשר את זה לכל המבנים האחרים שלו. כן, אז זה הקדמה אחת שצריך להבין. אז uh, נזכור את זה, אני לא יודע כרגע, צריך לחשב את זה עם כל המבנים שלו בס... בכל מקום, ואולי מזה אפשר uh, להגיע למשהו. נחזור לעניין ראשון, עכשיו הוא עומד, רוצה לעמוד עוד על החלוקה הזאת בין החצי העליון של הפרצוף והחצי התחתון של הפרצוף. הוא אומר כי אלה האורות של המלכים שמן החזה דזהב ולמטה, כן, מה שהוא מכנה, מכנה שליש עליון לתפארת זה צורה אחרת להגיד החזה, כן, שזה שליש עליון של התפארת. אז הם, אלה שמלמטה מזה, בהם מכוסים ומלובשים כנזכר, כן, הם באים בתוך האחוריים דאבה ואימה, וכבר ידעת? כי תעלמות האור וכיסויו הוא בחינת התיקון שלו. כי על ידי כן יש כוח בכלי שלו לקבלו, ובאו בתוכו מתלבש ואינו נגלה. אז עכשיו, אתה צריך לזכור, זה, זה הדבר המעניין פה, כי פה הוא, הוא מדבר על זה במובן של שבירה. אבל באמת שאנחנו מכירים תמיד שה... ה, כפי שלמדנו למעלה, לגבי מאיפה, מה זה בכלל לאחורי העמדה הבאה ומה האלה, ואיך הם באים בתוך הכתר וכולי. אנחנו לומדים שבכל מקום, ה... הנהיד, האבא ואימה, הם מתלבשים בתוך, ה... בתוך הזון ובתוך הממלכת של הזון. ובכל מקרה, אנחנו יודעים שלכסות דברים זה דווקא חלק מהתיקון, כי אנחנו למדנו שהבעיה של השבירה הייתה שהיה יותר מדי אור בתוך כלי אחד, אז איך מתקנים את זה? איך עושים עולם שאפשר לקבל... להכיל את האור? אז יש בעצם, אפשר לחשוב על שתי דרכים, כן? אפשר להרחיב את הכלי ואפשר למעט את האור, כן? ואנחנו עושים את שתיהם. אבל חלק עיקרי בזה, זה, זה לת... לעשות את האור יותר קטן. או להעלים אותו, ולכסות אותו, וזה עצמו מה שהוא קורא התיקון של האור, כן? להפוקי השבירה, שזה כאשר האור הוא מדי גדול בשביל הכלי. התיקון של האור זה דווקא לעשות את האור יותר מכוסה. ואם כן נמצא, אז עכשיו יוצא שהשבירה הראשונה היא כאילו קצת מתקנת את השבירה התחתונה, כן? את החלקים התחתונים. שלא היא תהיה שווה שבירת הכלים דה נצח או דה כן? נצח או דיסוד מלכות ושני שלישים תחתונים לתפארת שווים על שבירת הכלים של הדעת והחסד והגבורה ושליש ושלישיון לתפארת. למה? כי שבירת אלה הכלים העליונים היא שבירה יותר גדולה משבירת הכלים התחתונים, כן? כי אנחנו אומרים שהתחתונים, כאשר הם יצאו, אז הם יצאו מלובשים בתוך ה... אחריי מלדה ואבי מה שנפלו, אז כבר יש להם קצת תיקון, כן? הם כבר לא כל כך סותרים את הכלי. אז יוצא שהחצי העליון יש לו שבירה יותר גדולה מהתחתונים, ובגלל זה קורה משהו הפוך. ולכן אחר כך, כאשר נתקנו וחיו עלי המלכים, עשינו, עשינו את חיית המתים והכינו את המלכים, עוז נתהפך הדבר, כי הערות התחתונים של מנח הזה דזב למטה, באו מגולים בלתי התלבשותם ש... בכלים דאחוריהם דע... דעימה, כנודע. כן, זה אתם כבר צריכים לדעת. כפי שהיו יכולת בכלים שלהם לקבל עורתיהם שלא על ידי מסך כלי אימה, כפי שלא הייתה שבירתם גדולה. אנחנו כבר מכירים, כן, אנחנו כבר למדנו את זה, שבאופן כללי, מה הה... ההבדל, כאשר אנחנו מדברים בעולם התיקון, על הזו אנחנו תמיד מדברים על עזה, אנחנו תמיד מדברים של החלק העליון, האורות העליונים, האורות ש... של החוכמה גבורה ושליש תפארת, הם מכוסים. ואיך, במה הם מכוסים? הם מכוסים בתוך הנץ החוד יסוד דעימה, כן? האורות שאחרי זה, כלומר האורות של שליש, שליש תחתון, שלש, שליש, שני שליש תחתון דעימה ונץ החוד יסוד, הם נקראים אורות מגולים, ואנחנו מסבירים את זה תמיד, שהיסוד דעימה היא קצרה, כן? אז היא לא, אין לה, היא לא יכולה להתפרט לשלושה פרקים כמו הנצח ועוד שלה, ובגלל זה במקום היסוד יוצאים האורות החסידים והגבורות. כאן יוצאים האורות uh, בתוך הגוף תזהה, ואז יש אורות uh, מגולים. Uh, ופה הוא מסביר את זה, שזה נובע מזה שבשעת השבירה היה מצב הפוך. שבשעת השבירה דווקא האורות העליונים היו מגולים, כי הם יצאו בלי התלבשות של שלאחוריה באבימה. התחתונים יצאו בתוך הבא ואמא, אז בגלל זה יוצא שהם כבר קיבלו תיקון, אז האורות האלה הם לא צריכים עוד יותר התלבשות אחרת, כן, התלבשות שנייה, מה שכן כנראות העליונים הם צריכים התלבשות, ובגלל זה אנחנו מקבלים אותם היום בתוך הכלים, בתוך המסכים, הכלים של uh, אחורי הבא ואמא. לא אחורי הבא ואמא, אפשר לקרוא לזה אחורי הבא ואמא, כן, זה לא בדיוק אותו המחריים של השפירה, כן, זה, את זה צריך לחשוב. Uh, גם, כן, מה היחס בין זה שאנחנו אומרים שהתיקון הוא דווקא שאחורי עמדה באבימה מתלבשים. אחוריים פה אנחנו מתכוונים לחלק של שמתלבש בתחתון, כן, זה לא בדיוק אחוריים. הם מתלבשים בתוך האזון לתת להם ערכין, ובשבירה אנחנו אומרים אותו דבר, כן, ופה בקטעים האלה הוא אומר שיש להם קשר גדול, שני הדברים האלה. כן, אז זה, זה מה שהוא אומר, כי... ולכן אחר כך כאשר נתקנו וחיו אלה המלכים לטפח הדבר, כראות התחתונים באו מגולים בלתי התלפשותם בכלים לאחרונה המדימה, לפי שהיה יכולת בכלים שלהם לקבל אורותיהם שלא על ידי מסך לאימה, לפי שלא הייתה שבירתם גדולה, אבל לאורות שמן שמנרישא דזה עד החזה שלו, באו מכוסים תוך היסוד אימה, כנודע, לפי שבתחילת שבירת הכלים שלהם הייתה, שלתחילה שבירת הכלים שלהם הייתה גדולה מאוד, ואף על פי, ואף על פי, פה אני, בוא נראה אם אפשר לזכור למה הוא צריך את זה. אמרתי שגם למטה בנצח והודו, הוא תהיה מכוסים גם כן, אין זה כיסוי גמור, כי החסדים המגולים מכים בהם כנודע. מה הוא מתכוון להגיד פה? מה שהוא מתכוון להגיד זה, וזה כלל שאנחנו צריכים לזכור לכל מבנה עולם התיקון, וכפי שאנחנו רואים פה כל הזמן, הוא כל הזמן יש לו בראש את המבנה הזה של האצילות כפי שהוא עכשיו, והוא מנסה לתת לו טעם לפי השלבים היותר מוקדמים כאילו. אנחנו מכירים תמיד, אני אעשה תמונה בשביל, בשביל לעשות את זה, איפה התמונות שלי. אנחנו מכירים תמיד את הדבר שנקרא התלבשות הבא ואימה בתוך זון, כן? אנחנו אומרים תמיד שהתכלית של העולם שלנו זה אה, לתת מויכן לזע. בואו נדבר על הזע, כן? אותו דבר לנו כבר, הזע, אנחנו נותנים לתת לו מויכן, ומאיפה מגיע מויכן? מגיע מהבא ואימה, כן? עכשיו, אנחנו אומרים שהמרכן לא מגיעים ערומים, כן? אנחנו לא נכנסים ישירות לתוך זה, המשבצת הזאת זה עזה. אנחנו לא מכניסים לתוך עזה המרכן ישירות מאבא ואימה, המרכן בעצם אינסוף מרכן הם מרכן של עזה. אנחנו תמיד מלבישים את המרכן, ובתוך מה אנחנו מלבישים את המרכן, כן? אנחנו מלבישים אותם בתוך נצח חוד יסוד דאבא ואימה, כן? אז כאילו שלב ראשון של הבאת מרכן בעולם תמיד, זה להלביש את המרכן לתוך נצח חוד יסוד, אבא ואימא. כן? כלל ראשון. עכשיו, כאשר מכניסים את המויכן נעל לתוך הזע, אז כאילו יש, אם אנחנו נעשה חתך, כאילו אנחנו נראה, אני אעשה פה בצד, כן? אנחנו נראה גוף הזע, ובתוכו נצח חוד יסוד, אבא ואימא, ובתוכו מויכן נדזה. ככה נראים מויכן תמיד, וככה זה באדם, וככה זה, זה המבנה שלו התמידי, כן? עכשיו, יש איזושהי חלוקה מאוד חשובה, שזו החלוקה שהוא מדבר עליו בין החלק העליון לחלק התחתון, שזה למה? כי אנחנו מדברים על נצח, איך, איך מכניסים, כן? יש, יש תשע מדרגות של מוליכן שצריך להביא, כן? יש, אנחנו צריכים, אם נראה את זה פה, כן? יש לנו חב"ד, חווה בנדאד, שליש עליון, ש, כאילו שליש, אני, אני לא מתכוון, זה לא אותו שליש, כן? חלק העליון של העזה, יש לנו חסד גבורת אפרת, שזה נהי, ו... יש לה חסד גבורת ודת באמצע ונצח חוד יסוד, כן? וכל אחד הוא מחולק לשלוש, כן? זה... בואו אני אעשה את זה פשוט, זה תשע המשבצות של של עזה, כן? שכחו מהמלכות וקטע, וזה, זה כבר עוד, עוד נקודות, אבל ככה, ככה נראה עזה, כן? אז אנחנו אומרים שאנחנו צריכים לתת פה תשע בחינות של מוענכין, ותוך תשע בחינות של נצח חוד יסוד עזה, אז איך... של נצח חוד יסוד דעימה, כן? אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נותנים. מחלקים, כן? אנחנו יכולים לחלק אנחנו יכולים לחלק נצח ועוד לשלושה חלקים, כן? כי אם, אם מסתכלים ברגל יש לו שלושה פרקים, כן? אז פה אני צריך לכתוב איכשהו כן? אז פה אנחנו שמים אופס, לא ככה אז... אנחנו יכולים לשים פה זה פרק אל... פרק עליון דנצח The net sagdima, no musical cagadol No, that's not what I meant. I don't know how to make it smaller. As bona secacha, shall you come? Can we not Oops, we ponasim simpedic sheni the net sagdima. We put the Ha האור של חסד דזה, כן? אז פה אם נעשה... כן, אתם אוחזים ראש, כן? זה, זה פשוט, אני פשוט מראה את זה, אני אראה את זה מספיק פעמים, שזה יהיה דברים פשוטים. כן, בתוך, זה חוכמה דזה, כן? ושבתוך פרק ראשון, נצח דהימה זה חסד דזה שבתוך פרק שני, נצח דהימה וזה נצח דזה בתוך פרק שלישי, נצח דהימה, כן? באותו דבר בצד שמאל בהודימה אנחנו נעשה בינה דזה בתוך פרק ראשון דהודימה אמה גבורה דזה בתוך פרק שני דהודי אמה ואיך קוראים לה שלישי? הוד זה בתוך פרק שלישי דהודימה כן? עכשיו מה קורה בקו אמצעי? בקו אמצעי קורה משהו מוזר שזה שהיסוד דהימה כפי שאפשר לראות הוא לא מספיק ארוך, אי אפשר לחלק אותו לשלושה חלקים. בעולם מתאימה, א', ב', וג'. הנצח דהימה, שבתוכו המויכן של עזה, אפשר לחלק אותה לשלושה פרקים פשוט. כן? כפי שאתה מסתכל על נצח זה הרגל, כן? אתה מסתכל על הרגל הוא מתחלק לשלושה פרקים. פרק, אנחנו מתכוונים פרק חלקים, כן? לשלושה שלושה קטעים. כן? Make sense? כן, אבל אמרת להם שמות כאילו, מצאת להם שמות שנפרדים. כי בתוך זה יש את שלושת הספירות של קו ימין, שזה חוכמה, חסד, נצח. Mm -hmm. שזה התפשטות, שאנחנו יכולים לקרוא לזה באופן כללי חוכמה, אבל החוכמה היא צריכה לא לה... להיות לא רק בראש, החוכמה צריכה להיות גם ברגל ימין וביד ימין. Mm -hmm. כן, אבל זה mm -hmm. חסד ונצח. כן, כשאנחנו מדברים על מולכן פה, החסדים אחרי זה. Uh, אנחנו צריכים שזה יהיה בעצם, אפשר לקרוא למה שבראש מויכים ולמה שבחסד ונצח חסדים, אבל בכל מקרה זה אותו סוג של דבר, זה נשמה, אפשר לקרוא לזה. מויכים זה בעצם מילה אחרת לנשמה או אור. Um, כן, אנחנו... כן, זה חוכמה, אני אכתוב, אבל זה לא עוזר לי לכתוב פה, כי זה נהיה... I don't know, it's not working, אוקיי. Okay. כן, ואותו דבר בקו שמאל, הנצח, הנצח, הנצח וההוד דעימה, כן, הרגל יש לו שוק, ורגל והקף הרגל, כן, זה מאוד פשוט, זה מתחלק לשלושה פרקים, וכאילו, פה זה כבר נהיה משל קצת, כי אני לא יודע איך להגביל את זה ל, ל, למשהו יותר מוכשי, אבל אנחנו מבינים שהחוכמה של, והשלושת, שלושת מדרגות המלכן של ז, הם מלבשים בתוך שלושת החלקים של הנצח דהימה ובהוד דהימה, וככה הם נמצאים בתוך הז. עכשיו הקו האמצעי יש לו בעיה, לא בעיה, כן? פה הוא רוצה להסביר למה, איך זה נהיה ככה וכולי, אבל הקו האמצעי, יש לו עניין שהיסוד דעימה, כפי שאפשר לראות, אין לו שלושה פרקים, בקושי אפשר לעשות, לעשות לו שתי פרקים, או פרק וחצי. אז אם אנחנו מסתכלים ככה, כן? אם מסתכלים פה, אז יש, בתוך עזה יש את הנצח דעימה. בתוך ההזעה יש את ההוד דה אבל שזה הלבוש שאנחנו מדברים עליו פה, כן? זה המסך בפני המונחן שזה מאפשר לנו לקבל אותו אה, בלי שבירה. לפחות אחד מהדברים שמתקנים את הזה. מה שאין כאן בקו אמצעי, יש לנו את היסוד דה אימה, רק מגיע לחצי הקו האמצעי. שזה אומר שזה הדעת, היסוד, דז, אפשר להגיד היסוד דה נמצא בתוך הדעת דה כן? אוהדת תזה בתוך היסוד אימה, איך אתה רוצה לחשב, ואולי קצת בשליש עליון דה תפארת תזה, בחזה תזה, וזהו. במקום הזה, באמצע, אז פתאום יש לנו אורות מגולים, כן? שזה אומר, התפארת והיסוד תזה הם אורות מגולים, הם יוצאים, הם נפסו מתוך היסוד אימה, והם מגולים בתוך הגוף תזה, כן? אז זה בעצם מה שהוא מרפרנס כל הזמן, שהוא מדבר שהחצי התחתון של הזעק שאנחנו מכירים הוא אורות מגולים. החלט חצי התח... העליון זה פה, זה האורות מכוסים בתוך נאי דהימה, והחצי התחתון הוא אורות מגולים. עכשיו, אתם ודאי תשאלו משהו שהוא שואל פה, כן, שהרי זה נכון רק לקו אמצעי, זה לא נכון לקו הימין והשמאל. כי בימין והשמאל כן יש לנו נצח ועוד דהימה שמגיעים עד למטה. והתשובה היא שאנחנו לומדים ואנחנו לומדים על את זה באריכות, בדרושים והשייכים לזה, שאנחנו מדברים על זה שהחסדים שיצאו פה מתוך היסוד אימה, בתוך הלב, בתוך התופעת הזה, בגלל הגילוי שלהם, אז הם מקבלים הרבה אומץ והרבה אה, תוקף, כי כן, הם פתאום מגולים. אז יש סדר שלם, אבל בכל מקרה הם יורדים לתוך היסוד הזה, ובתוך היסוד הזה הם גם מכים, הוא קורא לזה. אה, כן, מקים זה פגישה של, של אורות uh, בצורה מסוימת, נקרא, נקרא אצלו הכאה, והם פוגשים את הנצח וההוד וה, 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 עימה, ומוסיפים גם בהם אור, כן? אחרי זה הם באמת גם עולים למקום המכוסה מחוס, ומוסיפים בזה אור, אבל שם זה עדיין נחשב מכוסה. בכל מקרה, גם הנצח וההוד מקבלים, כאילו, כאילו הם מקבלים מתוך היסוד והטברת המגולים, הם מקבלים הערה שמוסיף בהם אור ועושה שהם... התחזקו כמו שהם היו מגולים. אבל בגלל זה אנחנו קוראים לכל החצי התחתון של הזר, אנחנו קוראים לו אורות מגולים. אפילו שעיקר הגילוי הוא מתחיל מהקו המצאי, ששם נגמר היסודי אימה, אבל אחרי שכאילו שם יש התפרצות של כל האורות לתוך המקום המגולה הזה, אז פתאום הכל, eh, הכל נחשב מגול, מגולה. זה בעצם הסיפור שהוא מרפרנס פה, כן? זה הכל eh, דברים שאנחנו אמורים להכיר כבר, כי אנחנו כבר מקובלים שיודעים את הכל. והוא רק צריך לספר לנו מאיפה זה הגיע. ופה הוא מספר לנו מאיפה זה הגיע, זה הגיע מזה, כאילו למה בעולם התיקון יש את הסדר הזה? זה מגיע מזה שבעולם השבירה היה הפוך, שהחצי העליון היה לפני השבירה של הבא ואימה, ובגלל זה כל האורות יצאו מגולים, ובחצי התחתון כבר היה כיסוי, כי היה אחוריין לבא ואימה, וזה מאפשר לנו לעשות את כל המשחק הזה שאנחנו עושים, כאשר האורות מגיעים ללב, לתפארת אימה, והם... מתקלים, זה בגלל שהאורות האלה כבר קיבלו, הם כבר בעצם מכוסים, כי, כי בש, בשלב הקודם, בשבירה, הם כבר קיבלו איזשהו, אה... Uh, איך אומרים? איזשהו uh, כיסוי והלבשה מתוך האחוריים, דבע ואימה שנפלו. זה הפלפול של הקטע הזה, בסדר? Now I'm going to take all of this away somehow. נאמק קנטיוניו, אוקיי, רמצא, אז זה עוד משהו אחד, פה כל פעם שיש לו uh, סיום של איזשהו דרוש, הוא כל הזמן מלמד אותנו איך לקשר את זה לכל המקומות האחרים, וזה uh, בעיניי אחד הדברים הכי מעניינים ב, בדברים האלה, אבל באמת זה צריך להכיר הרבה יותר טוב uh, בעל פה את כל המבנים האחרים בשביל להבין מה זה עושה. רמצא, אז עכשיו עוד דבר, ונמצא, כי במות המלאכים עד בחינת שליש של עליון וטברת, זה, אז כבר נגמרה ירידת ונפילת אחורי אבא ואימה, כן? אבל נפילת אחורי ישראל סבה ותבונה, לא נגמרה אדמות המלך השפיעי שהיא ענוקתזה, כן? זה מתאים למה שלמדנו, ולכן האחוריים דהבא ואימה, ולכן קורה משהו כזה, האחוריים דהבא ואימה לוקח okay, אותם עמזה, כן? זה אנחנו לומדים שהזעם מקבל את המונחן שלו בהתלבשות בתוך אחוריים דהבא ואימה אבל ואחורי עמדה ישראל סבא דעשס, כן, ישראל סבא ותבונה, לקחה אותם המלכות נוקבה דזה, כי כאשר היא נשברת, אז נופלים הישראל סבא ותבונה, ומתלבש העור שלה בהם כדוגמת מה שאני בעבור מויכן דזה, כן? כלומר, אם חושבים שאנחנו אומרים שהמויכן דזה הם תמיד מתלבשים בתוך האחורי עמדה הבא ואימה, ככה מויכן דנוק הם תמיד מתלבשים בתוך המויכן דישראל די סבא ותבונה. וזה בגלל שכמו שה, שהשבירה של זן אה, גרם שהמלכת דעבבים, האחוריים דעבבים ועימה ייפלו לתוך המקום שלו, כך השבירה הדעדה שלנו גורמת שהאחוריים דעבבים ייעשה על שפה ותבונה, ייפלו לתוך המקום של המלכת שלה, שלה. וזה תבין מה שנדבר אצלנו במקום האחר, שעוד פעם קשור לדירוש שלם של מקומות אחרים, כן צריך לזכור שהמבנה הזה שאנחנו, שהוא, שהוא הזכיר פה, שהוא אומר שהזעם מקבל מויכן של הבא ואימה, והנוק מקבל את מויכן של ישראל צבא ותבונה, זה קיים רק במצב הכי טוב של האזון. כי בדרך כלל אנחנו לא אומרים כך, בדרך כלל אנחנו אומרים שהזעם מקבל מויכן ואז הוא נותן את זה לענוק. זה, זה, זה המצב הרגיל, ובמצב הרגיל הזה אנחנו אומרים שהנוק היא תלויה בזה, הוא מקבל את כל המויכן שלו ושלה ואז הוא נותן לה את החלק שלה. מה שאין כן, יש מצב. שנקרא, כאשר זון שווים יחד בכמותם פנים בפנים, שזה, שזה אומר שהנוקווה היא עומדת בגובה כמו עזה, ואז כאילו שניהם, מה, והכוונה בגובה עזה הוא תמיד גובה סיבתי, כן? כלומר, היא מקבלת מתוך אותו מקום, לא בדיוק כמו אותו מקום, מאותו מדרגה אפשר להגיד פה, של עזה. ואז הוא אומר, נאי, אתה בא וינן, נעשים מויכן לעזה, ואני דייסר על סבה ותבונה, נעשים מויכן לנוקווה, ואז הם שווים. ביחד בקומתם, כן? זה, זה, זה מה אני אומר, זה רק סוג של סיוג למה שהוא אמר עכשיו. כשהישראל סבבה ותבונה הם נעשים מויכן, הם נכנס, מלבשים את המויכן דנוק, והאבא ואימה הילאין. הם מלבשים את המויכן בזה, זה קורה רק במצב שבאמת הנוק היא במדרגה מספיק גבוהה כמו עזה, שהיא יכולה לקבל מהישראל סבבה ותבונה כמו שהזה מקבל מ... הבא ואמא בדרך כלל זה דווקא הולך הכל דרך עזב וזה מבנה אחר אבל בכל מקרה בגלל שאנחנו לומדים שבאופן עקרוני בהתחלה הסדר יהיה כך אז כאשר אנחנו נחזור למצב מספיק שיהיה אפשר לקבל ככה אז ככה יהיה הסדר אז זה עוד פעם זה הכל כישורים לדברים שלא באמת עושים סנס למי שקורא את הספר לפי הסדר אבל זה מה יש גם זה יסוד מה שאני מדבר אצלנו במקום אחר עכשיו יש עוד דבר אנחנו לומדים במקום האחר, כי יש שתי בחינות שכל אחד נקרא את יעקב, זה, זה, זה דווקא כתוב באיפה המקום האחר. הוא אומר, אני זוכר את זה מידע. אני רוצה להסתכל על משהו. דעת השמש של טס פרק ב'. אנחנו לומדים, זה, אני, אני... זה לא, לא עושה הרבה, אז אני צריך לחכות ל... עד שמכירים את הכל ב... כמו שאני אומר הכל בעל פה ואז אפשר להבין <laughs> <laughs> uh, יותר בדיוק מה, מה קורה פה. טוב, הוא... הוא אומר כל מיני דברים. אנחנו לומדים במקום האחר שיש שתי בחינות שנקראים יעקב. והם יעקב ראשון בזהב ויוצא מבחינת אבא, ויעקב שני בנקובב יוצא מבחינת ישראל סבא. ונה, אחורה דזה, דזה, והנה, אחורי המדה אבאה מצד חסד דזהב, ואחורי המדהימה מצד גבורה דזהב. בעניין ההקדמה הזאת תצטרך לך למה שנראה לך לקמן, שזה איפה, אה, עוד מעט, ושם מתבאר עניין זה, והנה המקום הזה, הוא שירדו ונפלו אחורי אבא ואימה, כנזכר שירדו ונפלו בעולם האצילות, כאשר נשברו ולא ירדו בעולם הבריאה, ואף על פי שהכלים דזאן נשברו, עם כל זה, אלא אחוריים דזאן, אבא ואימה, כנזכר נשארו כאן, ולבישו את אורות זה, קו חסד שבו אחורי אבא, וקו גורש שבו אחורי אמה, כמו שזה עוד שתי דברים שאנחנו עכשיו קראנו, כן? דבר אחד זה, יש בחינה שנקרא יעקב, אנחנו לומדים שיעקב זה ה, ה... טוב, אני... זה כבר יהיה ממש קצר כי צריך לבנות את זה בצורה שלמה שמה. יעקב זה הדבר שאנחנו אומרים שיש עזה שנקרא ישראל, יש לו, אפשר להגיד אח קטן, אבל יש לו פרצוף קטן שיוצא ממנו שנקרא יעקב, וזה נובע מ... מה שהוא אמר מקודם, זה בעצם נובע מהמייכן של האחוריים דאבה ואימה שנפלו לתוך המקום דאזא, וזה מוציא את הפרצוף החדש שנקרא יעקב. ואותו דבר בענוקו דאזא, כשאנחנו מעריכים אותה כעושה אותו דבר שעזה עושה לאבה ואימה, היא עושה יש... לישראל סבבה ותבונה, אז גם לה לא יש איזשהו יעקב שיוצאת ממנה, וזה קשור לחלק ישראל סבבה, זה עוד דבר. עכשיו יש עוד דבר רביעי שאומר פה, שזה, שה אחורי המדבר נמצאים בצד ימין, ואחורי המדימה בצד שמאל, והם מלבישים את החסד והגבורה, אפשר להגיד, או הצד ימין והצד שמאל של, כן, החסד והגבורה של עזה, וזה זה הקדמה למה שהוא הולך להגיד בדרוש הבא, שזה איך בדיוק, לאיזה מקום בדיוק נפלו כל הספירות בשבירה, שזה, עכשיו, עכשיו סיימנו את הקטע הזה של אפשר להגיד הפרק הזה או השאר הזה, כן פה אין פה פרקים כל כך, עם כותרות כל כך טובים, אבל עד כאן הוא העניין הזה של, אפשר להגיד השבירה, סדר, הש... איך, איך נשברו המלכים, איך נשברו השבע המלכים התחתונים, איך נשברו האבא ואימה אלאין, והקשר שביניהם וכל זה. עכשיו יש לו עוד חלק שלם שזה להסביר. חלק, עכשיו יש לו עוד חלק שלהם שזה להסביר לאיפה בדיוק הם נפלו. כן, אנחנו רק למדנו שהם נפלו, שהם נשברו. אמרנו ש... קצת למדנו, על קהל אחת בזה למדנו, שהבא ואימא נפלו לתוך האצילות, ושבע המלכים התחתונים נפלו לתוך מקום הבריאה, שלא האצילות. אבל יותר מזה לא למדנו, וצריך ללמוד בצורה הרבה יותר מפורטת לאיפה בדיוק הם נפלו, ואם יש לזה סדר, כן? בתחילה נפלו למקום כזה, ואחרי זה נדחו למקום אחר. כל העניין הזה הוא הדרוש הבא שנמשיך, אז ש... יש לי רצון לעצור פה. אוקיי. אז תודה. בסדר? אוקיי, תודה לכם. תודה, הכול טוב.